השבוע במחוברים פלוס. ההורים שלך, איך הם קיבלו את זה שסיפרת להם עליי? קודם כל הראיתי תמונה. מה קורה? ילד בן 22. אותו רגלן, זה מה שאת רוצה בחיים שלה? אמא שלי תמיד ראתה אותי עורך דין, רופא. מאמי, גם כדי להגיע לבוגרים, שבית אבא שלהם אתה עובר 7 שנות. פלוס, ראשון עד רביעי, 8:15, בהוט 3 HD, הוט, הסדרות הטובות בארץ ובעולם.